באי סוואלברד יש 2,500 בני אדם ו-3,000 דובי קוטב. ביום שבת נרשמה שם תקרית אחרי שמאבטחים של ספינת הענוגות ירו למוות בדוב קוטב משום שחשו מאוימים. Outrage is growing after a cruise ship guard shot and killed a polar bear. This image just might be disturbing to many. A German cruise company says the polar bear attacked a guard during a tour of the Arctic. The company says another guard then shot and killed the bear in self-defense. The injured guard was airlifted out with head injuries and is in stable condition. כן, זה מקרה עצוב מאוד שמצית מחדש את הוויכוח הישן נושן על ההתערבות של האדם בטבע ולהתחממות הגלובלית שכבר דיברנו עליה בתוכנית הזו. והאם אנחנו צריכים שטביעת הרגל שלנו תגיע לכל מקום רק כי אנחנו פשוט יכולים? שלום רועי גליץ, צלם טבע ושגריר גרין פיס לקוטב. היית שם לפני שבועיים, נכון? הייתי שם לפני שבועיים, אכן, ובאמת הייתי גם באזורים האלו, בדיוק איפה שעכשיו הייתה תקרית. לא נכנסנו פנימה כי יש איסור. אבל אין נכנסו. אז מה בעצם קרה פה? הם עברו על האיסור, אותה ספינת הענוגות גרמנית? אכן, לצערי הרב כן. היה איסור, הייתה הנחיה של מושל שפיצברגן לא להגיע לאזור הזה, מאחר והיה שם שומן של לוויתנים, מה שמשך הרבה מאוד דובים, ולא רצו להטריד את הדובים. ולכן אף אונייה לא הגיעה לאזור הזה, פרט האונייה הזו שאכן נכנסה פנימה. וזה מקרה די נדיר, אבל שמפירים הוראות כאלה, נכון? אכן. היה שם איזה משהו... זה מקרה נדיר, הם טוענים שלא הגיע אליהם ההוראה הזו. כלומר, יש כאן עוד עדיין הרבה מאוד ספקולציות, כי המקרה הוא מאוד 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 טרי. זה עדיין בחקירות, הבן אדם עדיין בבית חולים. כלומר, זה עדיין לא יצא מכלל טיפול. דובי קוטב הם סכנת הכחדה חמורה מאוד, לא? נכון. מה הערכות אומרות? אז דובי הקוטב טוענים, המדענים טוענים שעד סוף המאה ה-21 דובי הקוטב ייכחדו, ועד שנת 2050 יותר משני שליש ייעלמו מהעולם. הסיבה לכך היא התחממות הגלובלית, ליתר דיוק ההתחממות של האוקיינוסים, אפשרה מוקדמת יותר ויותר של קרח הים, ודובי הקוטב תלויים בקרח הים כדי לצוד. בואו נראה תוך כדי שאנחנו רואים תמונה של האי הזה, שהוא בשליטה נורווגית. מה שאתם רואים ברקע זה מה שצילמתי שם בעצם לפני שבועיים ולפני שנה. האי אכן בשליטה נורווגית, זה חלק מהארכיפלג שנמצא בערך 1,500 קילומטר צפונית לנורווגיה, ובערך הכי קרוב לקוטב הצפוני שרק אפשר. מפגש צמוד לדוב קוטב היה לך? היו לי הרבה מאוד מפגשים, כבר פגשתי מאוד דובי קוטב. זה מדהים, תקשיבי, זה הטורף היבשתי הגדול ביותר בעולם, הם כל כך עוצמתיים, הם כל כך חזקים, כל כך מלכותיים, שלהיות קרוב אליהם זה משהו שקשה להסביר אותו במילים. אני מקווה שהצילומים יצליחו להעביר את זה. תראה, בצילומים, ובכלל, יש טענה שדובים, יש להם את משרד היחץ הטוב בעולם, כי הם תמיד נראים לנו הכי חמודים, והם הצעצוע אהוב על ילדינו, אבל בסוף הם טורף ענק. הם טורף ענק, והם חמודים, וזה לא סותר אחד את השני, והם עדיין, בסוף הם הסמל של המאבק העולמי בשימור הטבע. לא בכדי. רועי גליץ, תודה רבה. תודה לכם.